הצורפות כתחביב ועיסוק הייתה יוצאת דופן לפני כ-20 שנה. זה היה תחביבו של איתן רון, זיכרונו לברכה. פגישה עם שלמה ודינה בכתבה הבאה. ניצה, את בוגרת המחלקה לצורפות, מקבלת היום פרס. האם את רוצה לשמוע משהו על הסיפור שמאחורי הפרס? כן. ירושלים, בית הספר לאומנויות, בצלאל. המחלקה לצורפות. המרכז החשוב ביותר ללימודי צורפות. בעצם, מאז ילדותו עסק איתן בתכשיטנות, באופן זה או אחר. כברת דרך ארוכה עשה לבדו. לבצלאל לא זכה להגיע. מזה 11 שנה עולים דינה ושלמה בלוויית חברים אחרים לירושלים, לבצלאל, להעניק פרס על שם איתן לאחד מתלמידי המחלקה. בצלאל עלה על דעתנו מכיוון שאנחנו ידענו שזה היה בעצם המקום הראשון שהוא רצה ללכת אליו. ידענו שהוא שם דבר. התעניינו האם הם מוכנים, הצגנו את כל התנאים והאם הם מוכנים לקבל אותנו כנותני, לא מלגה, זה נקרא פרס. הם עוד התרשמו מהדברים והיו מוכנים. הייתי מתקשר עם זה שהוא אהב את זה. והתעניינו, הם היו מוכנים. פנינו כאילו ש... אם אפשר, לצבא, לצבא, נתן חלק מכסף. אני לא יודע, אני מתקשר את זה. יש לי חצי חצי. זהו, זה לעולמים. מדי שנה מוזמנים דינה ושלמה לשבת עם חבר השופטים ולבחור את העבודה שתזכה את יוצרה בפרס. השנה זכתה בפרס ניצה זינו, בוגרת השנה השלישית, בעבור עבודת סיכום מאוד יוצאת דופן. דינה ושלמה אף משתדלים להקפיד להיות נוכחים בטקס, להעניק את הפרס באופן אישי. כל פעם שאתה יושב שם בחבר השופטים ובוחר תכשיט, אתה חושב על איתן? כן? כן. אתה רואה אותו כאילו... אני לא יושב על זה, אני מדמיין מה הוא היה בוחר. מה הוא היה עושה? מה הוא היה עושה, כן. כן, אתה בוחר דרך העיניים שלו? אני מקווה. אני חושב. הוא היה גאה בעבודות שלו? הוא אהב אותן? מאוד. קשה היה לו להתפטר, זאת אומרת, להיפרד מהם. אחד התכשיטים הוא... עשה במיוחד בשבילי ליום הולדת, באותו שנה. איזה מהם? הוא פה? לא. לא. ו... אני פעם אחת הספקתי לשים את זה על הצבא. אני לא מסוגלת. הייתה לי שיחה עם מישהי פעם בעניין זה, והיא אמרה... שלפי דעתה הדברים האלה
כדי לנעוד אותם, כן, ולמה אני לא עושה את זאת. אני ניסיתי כמה פעמים. זה לא פשוט, זה לא הולך. ובאמת את התכשיט הזאת במיוחד, מה שהוא עשה בשבילי, גם אני לא מסוגלת לשים כאן בין הדברים. זה שלי. שלי, אני שומרת אותו, אבל זהו. ביום השישי הסמוך לפרוץ המלחמה, יצא איתן לחפש מקום מתאים ללימודיו ואפשרויות למכירת התכשיטים שכבר יצר. הוא חזר נלהב ומאושר כשבאמתחתו מספר הצעות. זה בעצם היה דבר אחרון שלו, מה ששמענו. כי זה ממש יום לפני מלחמה, יום שישי אחרי צהריים. הייתה בינינו שיחה מאוד רצינית בעניין זה, והתלהבות גדולה מצידו על כל מה שהוא השיג ביום האחרון. וזה כאילו היה צריך להיות המשך לזה, איך שהוא עזב אותנו, כן? שההנצחה הזאת הייתה בשבילנו טבעית, כאילו אם כבר לא הוא, אבל אנחנו ממשיכים בו אותו דבר מה שהוא כל כך רצה. עד כאן להפעם, להתראות כשנתראה. ערב טוב, שבת שלום.